תורתך. שמעו רגע משהו יפה ככה לקראת פסח. משפט שמלווה אותי כבר כמה שנים, למדתי אותו מבחור חבר יקר. הרבי מכר את החמץ. עכשיו, מי זה הרבי? ומה הוא בדיוק מכר? הרבי זה רוצה, בוחר, יכול. בשביל להיות רבי, רב גדול, איש תורה, או כל דבר אחר בעולם, להיות מטפל, להיות מורה, להיות אומן, או להקים חברת הייטק, אני צריך להתחיל ברצון. הרצון מהנקודה שבלב עולה לראש, שם אני בוחר בדבר. הבחירה עצמה מעבירה חוטי חשמל, אנרגיה לשרירים, ומשם אני יכול לייצר את מה שאני רוצה. אז זה הרבי. הרבי הוא רוצה, בוחר, יכול. והוא מכר את החמץ. מה זה החמץ? החמץ זה חייב, מוכרח, צריך. אני לא חייב לצאת להתאמן. אני לא צריך. ואני לא חייב, מוכרח, צריך. ואני לא מוכרח ואני לא חייב ואני לא צריך לצאת להתאמן. אני רוצה לצאת להתאמן, כי אני יכול, כי אני בוחר, כי אני רוצה שיהיה לי גוף חזק. אני לא חייב שיהיה לי גוף חזק. עכשיו, תגידו לי, רגע, אבל יש דברים שאני באמת חייב לעשות, כאילו, שנגיד עכשיו אני באוניברסיטה ויש מבחנים, אני חייב ללמוד למבחן, נכון? יש דברים שאני חייב לעשות, אבל מה? אני רציתי בדבר הזה, ואני בחרתי בו. אז כן, אני בחרתי וחייבתי את עצמי. אז כל דבר בחיים הוא רצון ובחירה שלנו. ולהגיד, אני חייב לצאת להתאמן, אני פשוט שובר לעצמי את האנרגיה, אני מפיל את עצמי למטה. במקום להגיד, אני רוצה, אני יכול, אני בוחר. אז זה ככה לפסח. הרבי מכר את החמץ. רבי רוצה, בוחר, יכול, חמץ, חייב, מוכרח, צריך. אנחנו לא חייבים שום דבר, ולא צריכים שום דבר, ולא מוכרחים שום דבר. הכל מתחיל מהלב, מהרצון, לבחור, ואנחנו יכולים לעשות הכל אפשרי בעולם הזה. אז שנזכה להיגאל ולהיות בני חורין, ושיהיה חג שמח לחירות הנפש והנשמה, לגאולה פרטית וגאולת כלל ישראל, שישועות ינחתו על הראש שלכם, יא אהובים, בשורות טובות.